שלום לכם, ערב טוב. אנחנו במשדר המרכזי של ערוץ 20 עד השעה 9. פותחים איתך קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, שלום. שלום, אמיר. והכותרת הביטחונית של היום, שני ניסיונות פיגוע. נכון, וזה קורה כמעט ביום האחרון של עיד אל-פיטר, וזה קורה בסוף חודש רמדאן, שבו בוצעו לפחות ארבעה פיגועים נוספים, בנוסף לשניים הללו של היום. זה קורה כמעט שבוע לאחר הודעתו הדרמטית, יש לומר, של אבו מאזן, על כך שהוא משרה את התאום הביטחוני, ואם מצרפים את כל המצרף הזה יחד, ביחד עם כל הכישלון של אבו מאזן, לנסות לייצר איזושהי חזית אחידה, ואז החמאס והג'יהאד לא הסכימו לבוא לחזית הזאת, אנחנו מבינים את הדורך הזה של הפלסטינאים להוכיח את עצמם, בייחוד של מחבלי החמאס, וזו הסיבה, אומרים לי גורמי ביטחון, להתגברות הפיגועים, לא רק בשל העובדה שאנחנו מצאים בסיום עיד אל-פיטר, אלא בשל התקופה שבה אנחנו מצרפים כמה וכמה מרכיבים. בוא נחזור לפיגוע הראשון של בנימין, שמתרחש הבוקר הזה סמוך ליישוב עמיחי. כוח של הגדוד החרדי מסייר שם בצורך לתור פטרול כדי להגן על התושבים שנוסעים בכבישי יהודה ושומרון מאבנים, בקבוקים, בייחוד מהכפר תומוס איה, כפר של מרצחים לא מבוטלים. ואז באחד מגיחים שני מחבלים עם שני חרבות, שני סכינים למעשה, שהם למעשה חרבות, כמו מגז לקציר החיטה והצבועה, שועטים לעבר החיילים. כאן פעילות מאוד מיומנת של החיילים, יש לשבח אותם בכל התשבחות, פעולה מהירה מאוד, מביאה לניטרולם של המחבלים, הם נפגעים בפלג גופם התחתון, בורחים לכיוון הכפר תומוס איה, את הנקודה הזאת צריך לבדוק עוד, אבל ברוך השם אין נפגעים בקרב חיילי צה"ל. במקביל מתחילים לזרום לאזור הזה, לאזור התקרית, עוד פורעים ערבים מכל כפרי הסביבה. ברגע שבצה"ל מבינים שישנה בעיה, מזעיקים עוד כוחות, סוגרים את האזור, בשעות אלו ממשיך מרדף אחר שני המחבלים הללו, וכאן נכנסת לתמונה הדילמה של התיאום הביטחוני. לא רוצים להפריע את עיד אל-פיטר, לכן אני מניח שיחכו את 24 שעות עד אשר ייכנסו פיזית לתוך הכפר הזה כדי ללכות את המחבלים, כן. כדי לא לשים יותר מדי את האווירה. וחמש שעות לאחר מכן, סמוך לארמון הנציב באזור ג'בל מוקבר, מאזור ג'בל מוקבר מגיע מחבל, גם כאן כפר שמרצחים, שועט לעבר כוחות המשטרה שמוצבים שם במרחב הזה, מנסה לדקור אותם, שוב כוח של משטרה מיומן מאוד, פועל בצורה מהירה מאוד, יורה לעבר המחבל הזה ומנטרל אותו, כאמור שני ניסיונות פיגוע, ברוך השם שנפגעים בקרב חיילי צה"ל. ובעניין אחר, קובי, בגץ מבטל היום צו להריסת ביתו של חבר בחוליית המחבלים שרצחה את הנער דביר סורק, זכרו לברכה. כן, המילים מאוד חריפות, אתה שומע, לא רק מהמשפחה כמובן, אתה שומע מכל אנשי המערכת, מערכת הביטחון. אומר לי קצין בכיר, אנחנו לילה-לילה סיכנו את עצמנו כדי להגיע לחוליה הזאת של המחבלים שרצחה את דביר סורק, השם יקום דמו, בצומת גוש עציון, או סמוך לצומת גוש עציון. לאחר מכן הפעלנו כוחות נוספים כדי לאתר סייענים, ובסופו של דבר, לפני חמישה חודשים, חותם שר הביטחון הקודם, נפתלי בנט, על צו הריסה לביתו של המחבל. אבל אז, אותו עורך דין פלסטיני, שדיברנו עליו לא אחת, פשוט במילים פשוטות מטרטר את בית המשפט העליון, מביא לעוד ועוד דחיות, והיום אחר צהריים, לאחר חמישה חודשים, שכבר מגיעה בקשה הסופית להרס בית המחבל, אפילו עוד הלילה, מחליט בית המשפט העליון, או בג"ץ, מחליט בהרכב של שני שופטים מול אחד, לא להרוס. למה? כי עבר הרבה זמן, עברו חמישה חודשים. איפה הייתם בכל הזמן הארוך הזה? זאת דילמה שמתמודדת איתה מערכת הביטחון בצורה קשה ביותר. כן. פשוט מזעזע, אין מילים אחרות כבר חומרים למערכת הביטחון. ועוד עניין לסיום, קובי, ממצאי הבדיקה בנושא אירוע מותו של רב תוראי ניב לובוטון, זכרו לברכה, ויש ממצאים קשים כלפי מפקדים. נכון, סוף סוף אפשר לראות גם את הצד הקשה של הצבא, את היד הקשה. ישנה מצד אחד יד רכה מאוד, לוקחים חייל שמאתרים אותו שהוא שביר יותר. אפשר דרכו להגיע לסיפור של חיילים שעוברים על ביטחון מידע. ביטחון שדה, מה שאנחנו קוראים לו בשונם. מאתרים חייל כזה, את החייל הזה, עכשיו אפשר לומר כבר זיכרונו לברכה, מחטיבת גבעתי, ומבינים שהוא יכול לתת להם מידע על אודות חיילים מעין מלשינון בתוך הצבא. אלא שכל הפעולה הזאת לא הייתה חוקית, הם לא דיווחו על כך לאף אחד מגורמי הצבא, כולל מפקד מצ"ח, משטרה צבאית חוקרת בבאר שבע,
הם שברו את החייל גם פיזית וגם נפשית. בסופו של דבר החייל הזה שם קץ לחייו, ואני חושב שהאמירה הזו של הרמטכ"ל להדיח לא רק את מפקד מצח, אלא להדיח קטינים נוספים, ולהביא לתודעת עם ישראל כולו את העובדה שדברים כאלה לא יהיו מקומם בצה"ל שלי, ככה הרמטכ"ל. ואפשר לראות את זה מהרגע הראשון של כוכבי. כבר מהרגע הראשון שהוא נכנס עם הפרשה של נחל חילזון, עם מותו של חייל שם, שם כוכבי את הקו האדום בנקודה הזו. חיילים שנפגעים, לא יהיה מפקדים שחיילים שלהם נפגעים, מקומם לא יהיה בצבא. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב אמיר. ועכשיו אנחנו איתך, הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב אמיר. יממה אחרי פתיחת משפטו של בנימין נתניהו, נתניהו מתייצב היום בכנסת. בוא נשמע תחילה הלל דברים שהוא אומר שם בעניין החלת הריבונות, הנה. זו המשימה החמישית, והיא ודאי לא האחרונה, ואולי הראשונה בחשיבותה מהרבה בחינות, זה החלת הריבונות על שטחי מולדת. יש כאן הזדמנות היסטורית שלא הייתה מאז 1948. להכיל ריבונות באופן מושכל כצעד מדיני וצעד ריבוני של מדינת ישראל ביהודה ושומרון, זאת הזדמנות גדולה ואנחנו לא ניתן לה לחלוף. אז יש מועד מבחינתו של נתניהו ולא ניתן להזדמנות הזאת לחלוף, דברים מאוד מחייבים. כן, אז באמת ראש הממשלה בנימין נתניהו היום בישיבת סיעת הליכוד מתייחס לריבונות, שזה באמת נושא שבהחלט נמצא על הפרק ומדאיג רבים ממצביעי הימין שיצאו בבחירות האחרונות. מיד בסיום אותה ישיבה שוחחנו עם חבר הכנסת מיקי זוהר, שהוא למעשה יושב ראש הקואליציה ויושב ראש סיעת הליכוד, שאומר לא מדובר רק באמירה, מדובר על הבטחה. ומיד לאחר מכן שוחחנו עם מקבילו בכחול לבן, יושב ראש סיעתם, איתן גינסבורג, שבעצם התייחס ואף אישר את הדברים. בואו נראה. טראמפ באופן ברור, אבל תוכנית טראמפ היא תוכנית מורכבת, ויש לה הרבה מאוד צדדים, ואנחנו תומכים בתוכנית בצורה מלאה, ולא רק בפרקים מסוימים בה או במשפטים שנוחים לנו. ובנוסף גם הודענו, שכל הסיפור של מימוש התוכנית תהיה בתיאום ובהבנה עם האמריקאים ועם מדינות האזור. זה מאוד מאוד חשוב לשמור על היציבות גם באזור. זה חשוב אסטרטגית למדינת ישראל שיהיה פה שקט באזור הזה, וחשוב שכל מהלך יהיה בתיאום עם האמריקאים. ולכן בגבולות האלה אנחנו בעד החלת החוק הישראלי על גושי ההתיישבות, על בקעת הירדן, זה חלק מהמצע שלנו, על ירושלים כמובן, אבל הדברים האלה צריכים להיות בהסכמה עם הקהילה הבינלאומית, בעיקר ארה״ב. לא נראה לי שהיום, בימים האלה, שיש מיליון מובטלים, שאנחנו עדיין בצל הקורונה, שאנחנו נמצאים במשבר מאוד מאוד גדול בכל נושא הכלכלי, שנושא החלת הריבונות זה הנושא שבראש סדר העדיפות שלנו. אנחנו מכירים את תפיסת העולם של השותפים שלנו, הם מכירים את תפיסת העולם שלנו. הדברים רשומים בהסכם הקואליציוני, ואנחנו אומרים, הדברים, וזה גם כתוב בהסכם, הדברים יעשו בתיאום ובהבנה עם ארצות הברית. לא נעשה דברים שיפגעו בביטחון ישראל, בגלל זה בני גנץ יושב במשרד הביטחון, בגלל זה גבי אשכנזי הוא שר החוץ, והדברים האלה יעשו בצורה מושכלת, בצורה נכונה, כדי לשמור על ביטחון ישראל. נראה לי שזה הדבר שכולם רוצים אותו. כן, הרבה סייגים אתה שומע מפיו של חבר הכנסת גינסבורג, הלל. כן, ללא ספק מספר סייגים. הוא דואג להדגיש שבעצם כחול לבן בהסכם הקואליציוני מחויבת להחלת הריבונות בהתאם לתוכנית המאה, אותה תוכנית של טראמפ. ובאמת אנחנו ככה שניסינו להקשות עליו ולהגיד לו, בסופו של דבר שכננו כאן במזרח התיכון יכולים להכתיב את הדברים מעט שונה על פי המציאות. ובאמת לדברים האלה קצת התקשה לענות. אבל יתרה מכך, באמת אחד הדברים אולי המעניינים ביותר שיצא היום מתוך בניין הכנסת, זה שיתוף פעולה מפתיע בין ימינה לבין מפלגת הליכוד. חבר הכנסת שלמה קרעי וחברת הכנסת איילת שקד מקדמים חוק, למעשה מה שכבר זוכה לכינוי חוק היועמ"ש, אותו חוק שבעצם בא ואומר את היועמ"ש הבא יבחרו חברי הכנסת בלבד ולא אותו הרכב ועדה שקורית היום. וככה אנחנו גם מסייגים ויכולים להגיד בזהירות מגורמים בכירים בין שתי המפלגות,
ככל הנראה, זה לא שיתוף הפעולה האחרון ביניהם, גם בענייני חקיקה וגם בדברים מסוימים שאולי עוד יכולים להחזיר את ימינה אל תוך הקואליציה לקראת אותה החלת ריבונות לכשתתקיים בחודש יולי הקרוב. אבי ביטון רוזן כתבנו, תודה רבה לך. אבי גרינצייג, פרשן פוליטיקה ועיתונות, אבי שלום לך, ערב טוב. ערב מבורך. אז בוא נתחיל מהעניין הזה. יש מה לבנות על שיתוף הפעולה הזה בין ימינה לבין הליכוד? התחושה היא שימינה בסוף תמצא את הדרך פנימה, או גם בעקבות החלת הריבונות, גם חקיקה. הם יצטרכו לרבע את המעגל, למצוא איזה פשרה, לתפקיד אחד פחות, תפקיד אחד יותר, ולהגיע לקואליציה. אגב, אפשר להניח שההצהרה של נתניהו היום בעניין הריבונות זה חלק מהעובדה שימינה מאוד מנסים לדחוק אותו בפינה. אנחנו שומעים אגב גם הצהרות של ליברמן היום בהקשר הזה. היה ימינה, כשימינה הלכה לאופוזיציה, היא קצת אמרה על זה שנתניהו לא באמת יחיל ריבונות, כי אחרת הם לא היו מרשים לעצמם להישאר בחוץ. כשהם רואים שהוא רציני, ככל שהם יראו שהוא מתקדם לזה בצורה רצינית וכחול לבן לא מפריעה, הם יהיו חייבים למצוא את עצמם בפנים. זה פרויקט דגל מבחינתם, הם לא יכולים לשבת בחוץ בזמן שזה קורה. ולכן גם הצעת החוק הזאת קצת מעודדת. בואו נראה מה הסיכויים שלה עם כחול לבן, אתה יודע, יתחילו להתלונן שמה, שזה פוגע במינויים, ובהסכם הקואליציוני כל דבר שקשור למינויים צריך להיות פריטטי, וכל מיני דברים כאלה, אבל הלוואי, הגיע הזמן. טוב, היום אנחנו נמצאים באפטר שוק, אחרי ההצהרה של נתניהו אתמול, טרם פתיחת משפטו והתגובות במערכת הפוליטית. יאיר לפיד, יושב ראש האופוזיציה, אומר היום, נתניהו מנסה להוביל אותנו למלחמת אחים, לא פחות. לא, נתניהו פשוט, הוא הסמן של הסיפור הזה, אבל אני הייתי רוצה רגע להתייחס לסיפור הזה של המערכת המשפט. ימין ושמאל בישראל, אנחנו מכירים את ההיסטוריה שימין ושמאל בישראל, פעם זה היה על נושא כלכלי, אחר כך על נושא מדיני, היום ימין ושמאל בישראל זה מתמרכז סביב הנושא הזה של מערכת החוק והמשפט. האם יש איזו קבוצה עליונה שמייצגת את הצדק והליברליזם ומותר לה לחשוב יותר טוב מאחרים ולקבל החלטות בשביל כולם, או שהכל כפוף לבית הנבחרים ולפרלמנט הישראלי? ופה נחלקים, הימין ושמאל נחלקים. והימין צובר כוח בנושא הזה. צריך להזכיר שלפני שנה היינו קרובים מאוד להשיג את הרוב שיכל לאפשר שינוי של הסיפור הזה. כן. ועל זה כעת נתניהו יודע שעל זה הוא נבחן, בשביל זה הוא נבחר. השרים שנבחרו, אם זה אוחנה, אם זה אמסלם, הסיבה שהוא קידם אותם כי הם באמת נמצאים בפרונט של המאבק הזה. ולכן אי אפשר להגיד שנתניהו המציא את המאבק במערכת המשפט, הציבור באמת סובל. הציבור מרגיש שמשהו פה לא הגון. הסיפור של נתניהו הוא איזו דוגמה מאוד מאוד בולטת. היה כן אולי ציפייה משמאל שנתניהו יוריד את הראש, כמו קודמיו שהגיעו למעמד הזה, יוריד את הראש, יקנה, יתפטר, יזוז הצידה, ואז יקבל איזה רחמים קצת או משהו כזה. נתניהו לא עושה את זה, הוא בא, כמו שהוא אמר, בראש מורם, הוא בא להתמודד, יכול להיות שהוא ינזק מזה, אבל אולי כולנו נרוויח. אבי, תסביר לי את השתיקה של השותפים האחרים של נתניהו, על ההצהרות שלו אתמול, ואלה כמובן החרדים. מדוע הם לא מתבטאים בכל מה שקשור למערכת המשפט, בית המשפט העליון? קודם כל צריך לומר שזה לא שהם מצטערים על מה שקורה, כן? החרדים כבר לפני יותר מעשור, 15-20 שנה, יצאו כבר להפגין פה, לא רחוק מפה, הפגינו 500,000 חרדים נגד בית המשפט העליון בהפגנה שזכורה לרבים. הסיבה האמיתית היא שהם לא רוצים שזה יצטער כמאבק של המפלגות החרדיות. זה לא מאבק של החרדים נגד בית המשפט העליון, כי זה הכי נוח, בוא נגיד את האמת, הכי נוח להציג את זה, מאבק של כוחות האור, הליברליים, מבית המשפט העליון, מול כוחות החושך, החרדים שבאים לגרור אותנו למדינת הלכה. הם לא רוצים להיות שם, הם אומרים הפוך, יש כאן מאבק לאומי אמיתי על דמותה של הדמוקרטיה הישראלית, בוא ניתן לליכוד להכתיב את הטון, אנחנו מגבים, כשצריך להצביע את הצטמות בכנסת, אנחנו נהיה שם. בקיצור, צדיקים, מלאכתם נעשית בידי אחרים, אני מבין נכון. טוב, תישאר איתנו, אבי, כי בהמשך לפתיחת משפטו של ראש הממשלה אתמול, בדקנו כאן בחדשות 20, באיזה אופן הגיבו חברי הכנסת ברשתות החברתיות בעניין מערכת המשפט, והנה הסיכום שהכין יונתן אוחיון. לא יכול להיות משפט צדק. מאוד קשה שהדברים לא חודרים מבחוץ, אני רק בא ואומר, מה יהפוך את זה, מה יכול לשנות את המציאות? פרסום הקלטת עם התמליל המפליל. משום, אם כולם ידעו, ששי ניצן, שסתיר בכספת את התמליל, ואשר... טוב, זה לא מה שרצינו לראות, אז אנחנו ננסה להביא לכם את הכתבה הזאת כאן בהמשך, ואנחנו עכשיו איתך, אמיר זוהר, עורך אתר פוסטה. אמיר, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. אמיר, אנחנו מדברים איתך בעקבות מבצע שעורכת המשטרה, במסגרתו מופעל סוכן, עבריין לשעבר שמביא לתפיסה של 60 חשודים. בוא תסביר לנו מה קרה הלילה.
הלילה המשטרה חזרה לפעילות, כמו שאומרים, והוציאו לפועל מבצע שמריצים כבר כמעט שנה, של סוכן סמוי, עבריין משפחת פשע בעיר לוד, מהמגזר הערבי, עבריין שעכשיו הרבה שנים בבית סוהר, שמכיר את מרבית העבריינים הישראלים, הבכירים ביותר, והוא הצליח בעצם לחדור לכמה וכמה, אנחנו מדברים על 60 עצורים, אבל ביניהם לפחות 5 או 10 הם עבריינים בכירים, מפורסמים יחסית, כן. בטח בברנז'ה העבריינית, שסיפקו לו סמים, קוקאין בעיקר, נמצאי לחימה, גם אנחנו יודעים על מטענים, מטעני חבלה מסוכנים מאוד שהוא חש מבריאן בכיר בירושלים, והמתכונת הזאת היא מוכרת של השתלת עבריין. מה שמעניין פה שהוא עבד כשנה, מה שמעניין פה, מה שיוצא דופן פה, שהוא הגיע ממשפחת פשע שמאוד, איך אומרים, לצמר את עולם הפשע, ואנשים מסוכנים, ותמיד אף פעם לא חשבו שגם שם, גם לשם יגיעו ידי מדינה וסוכנים, והנה זה קורה. האם אתה חושב שזה שפיתחו היום את המבצע הזה, זה מנע מעבריינים אחרים להשליך מטען, להשליך רימון הלם על חנות של מישהו שמזוהה עם השוק האפור בכיכר המדינה, אז אנחנו טועים, זה מה שקרה היום, והיו עוד תפיסות של אקדחים היום. תשמע, זו המתחמה הסיזיפית של המשטרה, יום אחרי יום, יום אחרי יום, וברגע שהאנשים האלה נעצרים, יש כבר אנשים אחרים שמוכנים לתפוס את מקומם. אין ואקום, אין ואקום בעולם הפשע. אמיר זוהר, אתר פוסטה. תודה רבה לך, תודה. הפסקה קצרה לפרסומות, ואנחנו ממשיכים מיד. חזרנו, שופטי בית המשפט העליון, מני מזוז ואל וילנר, דחו הבוקר עתירת משפחת המחבל מחמוד טרקי בראים מהכפר קובר, שביקשו לקבל את גופתו לקבורה. זה אותו מחבל שרצח בפיגוע ביישוב אדם לפני כשנתיים את יותם עובדיה, זכרו לברכה. ואנחנו משוחחים כעת עם אלמנתו. טל תהל עובדיה. טל, שלום לך. שלום. אתם קודם כל שומעים על ההחלטה הזו, מלווים, אני יכול להניח את הדיון המשפטי סביב הדבר הזה. מה אתם שומעים? מגלים שיש דיון בנושא החזרת הגופה. דבר שמוציא מהדעת ולא התקבל בשום צורה שהיא. לא ייתכן שיחזירו גופת מחבלים ככה סתם כמתנה ובלי שום סיבה. אתם בפורום, את חברה בפורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות שמלווה על ידי תנועת אם תרצו. אחד הצעדים כלפי משפחות המחבלים הוא באמת אותה פעולה של החזקת הגופות בידי ישראל ומניעת הקבורה שלהם. נכון, אין שום סיבה לא משנה מה, אין שום סיבה שיחזירו את הגופות. הם רוצחים שפלים ומתואבים, והם לא מגיע להם שום קבורה כראוי, לא מגיע להם שיערכו להם תערוכות ויחלקו סוכריות או מתנות, יקראו להם חתני השמחה. טל, העובדה שכבר חלפו שנתיים, יש לכם שני ילדים קטנים, נכון? כן. ועדיין את מתמודדת מה? לצד הטיפול במשפחה, נאלצת מדי פעם ללוות גם את הדיונים המשפטיים שקשורים באותו מחבל? זה פעם ראשונה שאני נתקלת בדיון. מסתבר שהיו עוד 3 לפני. אף אחד מהפרקליטות לא טרח להתקן ולידע שבכלל מתקיים איזשהו שיח בנושא הזה. הילדים שלי מגיל מאוד צעיר, בלי אבא. הגדול היה בן 2.5, הקטן היה בן 0.5 שנה. הקטן לא יודע מה זה אבא.
הוא לא מכיר, הוא יודע רק מסיפורים, מתמונות, אבל הוא לא יודע מה פירוש המילה אפילו. כן. הגדול שואל, מתעניין, לא מבין למה אבא לא חוזר. וקושי גדול, שכנראה לא הולך להסתיים עכשיו. אני מודה לך מאוד, טל, תודה רבה. תודה, תודה רבה לך. אנחנו עושים עכשיו עוד הפסקה קצרה לפרסומות וממשיכים מיד. עכשיו אנחנו מבקשים לברר מה קורה בבתי הכלא ובמתקני הכליאה בימים האלה כאשר כל המשק או רוב המשק חוזר לפעילות. דוקטור סיגל שהב, שלום לך. שלום אמיר. ראש הקליניקה לזכויות אסירים, המרכז האקדמי למשפט ולעסקים. ולמעשה היום, דוקטור שהב, עד היום עדיין לא חודשו הביקורים באתרי הכליאה בישראל, הביקורים של המשפחות כמובן. נכון, גם ביקורי משפחות וגם ביקורי עורכי דין נמנעו כבר מחודש מרץ. מסוף חודש מרץ או מאמצע, אני לא חזרתי לתאריך בדיוק לקראת השידור הערב, אבל כן, זה כבר חודשיים, יותר מחודשיים, שאסירים נמצאים בבתי הסוהר בלי ביקורי משפחות, בלי יציאות לחופשות, בלי יציאות לאירועים מיוחדים, בלי יציאות כרגיל, מה שהיה בשגרה, לטיפולים רפואיים. אלא רק לדברים ממש ממש קריטיים, וגם בלי ביקורי מבקרים רשמיים כרגיל. זאת הכל נמצא תחת משטר הקורונה בבתי הסוהר. שכמובן כל ההסבר של שירות בתי הסוהר בתחילה היה שהחלת כל ההגבלות האלה נועדה קודם כל לשמור על שלומם ובריאותם של האסירים, ודאי וודאי כאשר אנחנו מדברים על בתי כלא שהם סגורים, אבל יש הסבר מדוע אין הקלות כשרוב המשק חוזר לפעילות? מדוע כאן בתחום הזה אנחנו עדיין נמצאים בימים הראשונים של הקורונה? אז זה נכון, המשנה ביטחון ששבת נקט בו הוא מובן, במיוחד לאור העובדה שאסירים רבים בבתי הסוהר הם מעל גיל 60, יש את הנתון שהם פרסמו בדוח השנתי האחרון שלהם, שלפיו 500 אסירים, נכון לסוף שנת 2018, הם מעל גיל 60. והרבה חולים כרוניים, כמו שהגדירו אותם במשרד הבריאות, בקבוצות הסיכון. ולכן הם היו צריכים לנקוט את המדיניות הזו של הסגר, כפי שהיינו רוצים שינקטו בבתי אבות ובמוסדות שבו הוחזקו קבוצות בסיכון אחרות. ודווקא מבחינה הזו זה היה התגלה בדיעבד כמהלך נכון. נעשו מהלכים, גם המרכז האקדמי הגיש עתירה בשם לשכת עורכי הדין לרווח את בתי הסוהר בתקופת הקורונה ולהקפיד על 2 מטר מחק מאסיר לאסיר, וגם על מניעת התקהלויות כפי שהוטל על כולנו. אבל המדיניות הזו לא הומצה, הם המשיכו במדיניות הסגר, ולכן אנחנו רואים שקשה לצאת ממדיניות הסגר הזו. ואני מבין שבמקרים מסוימים, דוקטור שהב, אנחנו מדברים ממש על מקרים הומניטריים, כמו אותו מקרה של אסיר שבשמו פניתם היום, שמבקש למעשה לצאת לחופשה כדי לבקר את אביו שנמצא על ערש דווי ולא מתאפשר לו. כן, אז אנחנו מקבלים פניות מסוגים שונים, כולל יציאה לטיפולים רפואיים וכולל המקרה שהזכרת, וגם אסירים שחשבו שהם כבר שוחררו בשחרור המנהלי שלא מתקיים כרגע, וקבעו אירועים כמו חתונה, אסיר שאמור היה להתחתן בסוף חודש מאי, כי הוא לקח בחשבון שהוא אמור להשתחרר בשחרור המנהלי, שהופסק כי תקן הכליאה לא עודכן, ולכן אנחנו רואים שמצב הצפיפות לא משתפר, אין יציאה לחופשות, זאת אומרת, הכל, דבר אחד מזין את הדבר השני, וכשהצפיפות גבוהה ואין אין עמידה בשטח המחיה המינימלי, שבגץ קבע של 4.5 מטר לאסיר. כן. אז החשש מפני הידבקות במחלת הקורונה הוא מובן. חבל שלא נעשו מלכתחילה מאמצים למנוע את ההידבקויות בבתי הסוהר, בהחזקה במניעת התקהלות, בקפסולות, או במה שזה לא יהיה, כדי לא להגיע למצב
שנמנעות חופשות מכלל האסירים, והסגר ממשיך חודשים ארוכים. אנשים באמת לא ראו את קרובי המשפחה שלהם ולא דיברו עם סנגור כבר למעלה מחודשיים, שזה מצב קשה. יש אנשים שמוחזקים בבידוד שכל מה שיש להם לראות זה את המשפחות ואת עורכי דין מדי פעם, להתייעץ איתם ולראות איך הם משפרים את מצבם. ובכלל כל הקונספט של שירות בתי הסוהר, שהוא קונספט של ביטחון וסגר, הוא מוטעה כאן. הזווית צריכה להיות גם בימים האלה, במיוחד בימים האלה, זווית יותר של שיקום, של שחרור אותם חולים כרוניים ומקבוצות הסיכון, כדי שלא נגיע למצב שיש תחלואה גבוהה בבתי הסוהר כן. ותמותה. וטיפול באותם קבוצות שהן בסכנה המיידית להשתחרר, זאת אומרת, יוכלו לאמץ מדיניות של שחרורים. דוקטור סיגל שאב, נסתפק בדברים האלה וניתן את התגובה של שירות בתי הסוהר. הם אומרים שמתחילת משבר הקורונה בישראל הובן בשירות כי חדירת הנגיף למתקן כליאה היא סכנה משמעותית ביותר, שיכולה להוות איום על בריאותם וחייהם של אלפי כלואים ואנשי סגל, ואף על הציבור הישראלי כולו. נעשו ונעשים צעדים מעוגנים בתקנות לשעת חירום שהובילו לכך שאין בישראל אף לא כלוא אחד בבית סוהר שנדבק בנגיף. מדובר בהישג בקנה מידה עולמי. נדגיש שכל העת ניתן מענה רצוף לכלואים ברמת הטיפול הרפואי והטל הרפואי, המענה השיקומי, תעסוקתי, והם מוסיפים שם שמאפייני המיוחדים של מערכת הכליאה מאלצים את שירות בתי הסוהר לנקוט משנה זהירות ולמתן את שלב החזרה המדודה לשגרה, כך אומרים בשירות בתי הסוהר. תודה רבה לך. עכשיו אנחנו לדברים שאומר אתמול ראש הממשלה נתניהו בראיון לבועז גולן כאן בערוץ 20. הנה. יש סיכוי, אדוני ראש הממשלה, שתסכים לעסקת טיעון? לא. שום פנים ואופן? לא. לא. אנחנו לא פה לעשות עסקים, אנחנו פה להוציא את האמת לאור. מה שיעמוד בהחלט במוקד המשפט הזה זה מה שעשו בפרקליטות. מה שעשו במשטרה, מה שעשו בחקירות העברייניות האלה, מה שעשו בהמצאת החוקים, האשמות האבסורדיות האלה. בטח, כל זה יעמוד, זה יעמוד למשפט. משפט הציבור, אני מדבר קודם כל משפט הציבור. עכשיו אנחנו עם הרב שלמה בן עזרי, לשעבר חבר כנסת ושר. שלום, ערב טוב לך, הרב בן עזרי. ערב טוב ומבורך. נתחיל מהסוף. אתה שומע את הדברים האלה של ראש הממשלה נתניהו, ראש הממשלה נתניהו אתמול בראיון לבועז גולן. הוא עושה נכון כשכבר בשלב הזה, בשלב הראשוני, הוא דוחה כל אפשרות לעסקת טיעון בעניינו? חבל שהוא מסנדל את עצמו ודברים שמן הסתם בהמשך יכול להיות שהם כן יקרתו לו. וראש הממשלה בונו נותן הצהרות לתקשורת ולציבור שלו. זה בטח לא הצהרות שמועילות כשאתה מנהל משפט פלילי, וכאשר הכוחות במדינת ישראל שמנהלות את המדינה, גם אחרי המהפך ב-77, זה למעשה פרקליטות, משטרה ותקשורת, לא ערוץ 20, כן? הם אלה שמנהלים, הם כל כך חזקים, כל כך עוצמתיים, נכון, הם מסלפים, הם מעוותים, הם עושים כל מה שהם רוצים. כל מה שאומר נתניהו, הוא היה צריך לתקן את זה, כאשר כולנו זעקנו שנעשה עוול לי, נעשה עוול לאחרים, שזה קרה לשעת, לדרי ולבן עזרי ואחרים, וצעקנו שתופרים לנו תיקים ושיש שחיתות, והכל, כולם מחאו כפיים ואמרו, יש שופטים בירושלים. הייתה לו הזדמנות כל השנים לתקן את המערכת. ועכשיו, פתאום עכשיו הוא זועק. אני מסכים עם כל הטענות של העוול ושל הטיפוח, אבל ראש הממשלה צריך להבין, אם הוא לא יתעשת עכשיו, וינסה להגיע לאיזה עסקת טיעון בצורה מסודרת, בשקט, ולצאת עם איזה משהו קטן, עם איזה קלון שישלח אותו הביתה אחרי שנים של כל כך מפוארות, הוא ייכנס הרבה שנים לבית הסוהר. לצערי אני אומר את זה מתוך כאב, בתור אחד שיש הערכה גדולה לראש ממשלה. כי מה? כי אתה אומר כאן בעצם מפורשות שההצהרות האלה של בנימין נתניהו מה, מכעיסות את המערכת שכבר מישהו אמר עליה פעם שהיא מערכת נקמנית? בברור, מה זאת אומרת? הם עד רבה, הם רצו להראות סליחה,
הם חושבים שיאיימו עלינו? מישהו חושב שיכול לאיים עלינו? האם אנחנו עושים משפט מעוות? אנחנו עושים רק משפט צדק. הם יכתבו את כל הסטייסטים, הם ינצחו את זה בצורה הכי נכונה, והתקעו אותו להרבה שנים בבית הסוהר כדי להראות מי שלחם כנגדנו. הנה, ראיתם חיים רמון, ראיתם את השופט צטטר נאמן, ראיתם כל מי שניסה להתחיל איתם, הרי הם הראו לו בדיוק לאן אפשר לשלוח אותו. ולכן אני אומר, כל התבטאות שלו, הוא רק מעמיק את הבור שלו, ויהיה לו קשה אחר כך לסגת מאותם מילים, יהיה קשה לפרקליטות אחר כך להציע איתה. תסתכל את עזר וייטמן, הרי גם הוא צריך לשבת בבית השר, ועוד רבים כמותו, שבפרקליטות הלכו והיו נחמדים איתם. לי למשל, לא הטיעו לאנשים כמובן לא מתים, והטיעו להם, בואו, תלכו הביתה ונסגור לכם את העניין. קצב, שהלך ואיתם ראש בראש, תראו, חטף 7 שנים לאחר מכן. אין שום סיכוי, אני אומר, בעולם, רק אם יקרה לו איזה נס יציאת מצרים. כל מי שמתקשר אליי היום, אני אומר לו, תשמע, לך לעסקת טיעון, כי במדינה שיש בה 98% עד 99% הרשעות, שרוב השופטים מגיעים מהפרקליטות ואומר, רגע, אני התגדלתי בפרקליטות, מה, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים בפרקליטות, מה הפרקליטות מעלילה על אנשים, כלומר, הם יוצאים מנקודת ההנחה שהפרקליטות, אין שם שום שאיפות, אין אמביציות אישיות של להפליל אדם מפורסם, אבל מסבירים לנו, לקבל תפקידים. הרב בן עזרא, אבל מסבירים לנו שיש את המשפט הפלילי שמתנהל בתוך אולם בית המשפט המחוזי, ויש את המשפט הציבורי שמתנהל בחוץ, וגם כאן נתניהו צריך מאוד לחזק ולשמור את מה שמוגדר הבייס שלו, הבוחרים שלו, התומכים שלו, ואנחנו רואים את התמיכה הגדולה שהוא זוכה לה אתמול מחוץ לבית המשפט, ולחיזוק של הדבר הזה יש משמעות. מצוין, הוא שאמרתי. אמרתי, זה היה נאום לציבור, זה לא היה נאום לבית המשפט. ברגע שהוא, כל זו שהוא חושב עדיין על פוליטיקה וכדומה, נו, באמת, אז הוא מחזק את עצמו, כולם ימחיאו לו כפיים, אבל בוא נזכיר לך, אתה זוכר את שאגת אריה של אריה דרי, אתה זוכר את המלחמה שלנו בפרקליטות, אתה זוכר את העצרות, אתה זוכר איזו אהדה, איזה סחף, הרבה יותר מאשר לראש הממשלה, אני יכול להבטיח לך. אנשים באו מכל הארץ ברבבות, שום דבר לא עזר. ברגע שהם מחליטים, מסמנים את הבן אדם, אין סיכוי עם 3 תיקים, עם 2 עדים, עדי מדינה, שזה הדבר הכי מושחת. תראה את העד מדינה במשפט שלי, יצא אחרי 17 שנים ואמר, שיקרתי, רימיתי, הרב בן עזרא צדיק, שילמו לי כספים, שלחנו אותו למכונת אמת שהתברר שהוא דובר אמת היום, שהוא שיקר אז. שום דבר, הפרקליטות אפילו לא התייחסה לזה, אמרו כן, הוא סתם רברבן. כלומר, אם הם מסמנים מישהו, הם יכולים, אתה יודע, להפוך את הלבן, להפוך אותו לשחור ואת השחור ללבן. מי כמוני, ראש הממשלה מתלונן שהם ממציאים סעיפים, אתה יודע, האשים אותי בשוחד על שמיניתי את אשתו של חבר שלי למזכירה ואת הגיש שלו לנהג, שתבין שזה משרת אמון, אז הוא מדבר על המצאת סעיפים. הרב בן עזרא, אבל איך אתה מסביר את זה שאתה כמעט הכל היחיד מתוך החברה החרדית שמשמיע את הביקורת הזאת? אז יכול להיות שזה בגלל החוויה האישית שלך עם מערכת המשפט, אבל מנגד יכול להיות שחברי הכנסת, אישי הציבור החרדים אומרים, אם יש מישהו שעושה את המאבק הזה מול מערכת המשפט, מול בית המשפט העליון בכזאת נחרצות, עושה את המאבק הזה גם בשמנו, אז אנחנו יכולים להיות בשקט, להתבונן על הדבר הזה מן הצד. קודם כל, סתם את זה, גם בציבור החרדי לבנימין נתניהו יש לו אהדה, למרות שיש הרבה דברים שאנחנו עוד זוכרים לו מעבר, או בפגיעה בקצבאות ילדים וכל, אבל זה לא הזמן להתחשבנות, כי אנחנו מסתכלים את הסך הכל את הטוב שלו. כן. הרבה אנשים במדינת ישראל, בפרט פוליטיקאים, פוחדים. כי לא כמה פעמים כבר התפרסם, שברגע שבן אדם נכנס לפוליטיקה, מיד ביחד ובפרקליטות, מתחילים לצבור לו תיק. הרי זה דברים מפורסמים וידועים. אז אני אחד שעברתי כבר, אני לא בפוליטיקה, לא בחיים הציבוריים, ואין לי שום אספירציות פוליטיות בעתיד. אני יכול להגיד את האמת ומהחוויות האישיות שאני עברתי, שהייתי יושב בבית המשפט ושומע מה אומרים עליי, ואחר כך מפרסמים את כל החקירות, אני יוצא מחקירות על כל מרוח, על כל העיתונים. איך אתה יכול לנהל משפט? איפה העניין של סוגיות יצא שזה חוק במדינת ישראל, והשופטת חיות ב-2013 אמרה שזה אות מתה, כי אי אפשר לאכוף את זה בריבוי אמצעים דיגיטליים כל כך. כלומר, יש להם אכיפה סלקטיבית, בררנית. כשהם רוצים לסגור לרות דוד או לשופטים אחרים, הם יודעים לסגור. וכשהם רוצים להעצים תיקים, הם מעצימים תיקים. אני חקרתי את הנושא הזה, עקפתי אחרי כל כך הרבה אירועים במדינת ישראל, של שופטים, של אנשים מהברנג'ה, איך הם ידעו לסגור להם, ולשלוח אותם הביתה אחר כבוד, בלי משפט.
ואותנו, את האנשים הקטנים, אלה שלא בברנג'ה, יודעים לאן לשלוח אותם בעוונות הרבים. חבר הכנסת והשר לשעבר, הרב שלמה בן עזרי, אנחנו מודים לך מאוד ששוחחת איתנו. תודה רבה לך. תודה לכם. בעקבות הגשת כתב האישום בעניינו של ראש הממשלה נתניהו, בדקנו כאן בחדשות 20 באיזה אופן הגיבו חברי הכנסת ברשתות החברתיות. הנה הסיכום של יונתן אוחיון. כצפוי, משפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו שנפתח אתמול עורר סערה פוליטית. הח"כים נחלקו למחנות, בעד המערכת המשפטית או נגדה. לא בהכרח על פי החלוקה ימין ושמאל, והיו גם שבחרו לשתוק. בדקנו את פעילות הח"כים ברשתות החברתיות. בליכוד 37 חברי כנסת, נגד המערכת המשפטית 26, בעד אף אחד. בחרו לשתוק 9, בהם השרים יולי אדלשטיין, גלעד ארדן וזאב אלקין, וחברי הכנסת גדעון סער, אבי דיכטר, חיים כץ, דוד ביטן, שרן השכל ומיכל שיר. בכחול לבן 15 חברי כנסת, בעד המערכת המשפטית 5, נגד אף אחד, 10 בחרו לשתוק, כפול ממספר התומכים. בהם גבי אשכנזי, חילי טרופר, אסף זמיר, עומר ינקלביץ' ופנינה תמנו שטה. במפלגת ימינה 5 חברי כנסת, 2 התנגדו למערכת המשפטית מבלי להביע תמיכה ישירה בנתניהו, והם בצלאל סמוטריץ' ומתן כהנא. בחרו לשתוק נפתלי בנט, איילת שקד ואופיר סופר. במגזר החרדי 9 חברי כנסת מש"ס ו7 מיהדות התורה, תופעה מעניינת. למעט השר אריה דרעי שהתנגד למערכת המשפטית, נרשמה שתיקה מוחלטת ברשתות של כל שאר השרים והח"כים, הן מש"ס והן מיהדות התורה. במפלגת העבודה 3 חברי כנסת, השרים אמיר פרץ ואיציק שמולי בחרו לשתוק. חברת הכנסת מרב מיכאל הביעה תמיכה במערכת המשפטית. ביש עתיד 16 חברי כנסת, 14 בעד המערכת המשפטית, 2 בחרו לשתוק. בישראל ביתנו ל7 חברי כנסת, 4 החליטו לשמור על שתיקה, בהם גם יושב הראש חבר הכנסת אביגדור ליברמן, 3 הביעו תמיכה במערכת המשפטית. ברשימה המשותפת 15 חברי כנסת, 9 בחרו לשתוק, השאר הביעו תמיכה במערכת המשפטית. לסיכום, 34 חברי כנסת תמכו במערכת המשפטית, 31 הביעו התנגדות, 55 בחרו לשתוק. כך אפוא הגיבו חברי כנסת ישראל ברשתות החברתיות למשפט הדרמטי של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו ממשיכים מיד. יאיר קאוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון, מצטרף אלינו. יאיר, שלום, ערב טוב לך. שלום, עמי, ערב טוב. טוב, אז אנחנו כמעט לא מדברים על זה, אבל הקורונה עדיין כאן. איפה אנחנו מבחינת מספרים, יאיר? כן, ירדנו קצת מסדר היום הציבורי, כבר גם בשטח רואים את הציבור, לפחות אני רואה כמעט ולא חופשים מסכות, גם הריחוק החברתי קצת מאחורינו, ובכל אופן מספרי הקורונה, תחלואה בישראל עדיין נמוכים, עומדים על כ-14 ביממה האחרונה, לא מספרים מדהיגים למדי, וזה נראה שבשלב הזה זה מאחורינו, גם הציבור מצביע ברגליים, כמו שאומרים, או בפנים ובפה. מה זה אומר לגבי ההקלות, יאיר? תמונת ההקלות, כמה היא עומדת להשתנות בעקבות הנתונים הללו? למעשה כמעט ולא נותרנו עם הקלות, עם ההחמרות, בוא נאמר כך. נכון ששגרת חיים החדשה שלנו תלווה אותנו לפחות כנראה בשנתיים הקרובות. זו הערכה שאנחנו, המסכות, הריחוק החברתי, זה הולך להיות, אם תרצה, היפן, ישראל, העולם כולו הולך, מה שכבר ביפן ובסין מזמן נמצאו, גם העולם הולך לאמץ. זה לא ישתנה, אבל מה שכן ישתנה זה כבר השבוע, עד ערב שבועות, כל המסעדות כבר ייפתחו. אנחנו כבר יודעים שבחודש הבא כבר ההופעות והאירועים ייפתחו לציבור, גם התרבות, כך שבאמת כמעט ולא נותר שום דבר שהוא סגור מאחורינו, אין יותר קפסולות, כשאשר המלחמה כעת היא להתמודד מול אותם כיסי מחלה. ההנחה היא כרגע שאם תיקח נגיד את כל העובדים בערוץ 20 במערכת, תשים אותם בחדר סגור ותבדוק אותם למחלת הקורונה, ככל הנראה אף אחד מהעובדים באותו חדר לא יהיה חולה בקורונה. אבל הבעיה היא מה קורה כאשר אחד כן חולה בקורונה בהסתברות מאוד מאוד נמוכה, אבל כאן זה כבר לוקח אותנו לסרט אחר,
אנחנו זוכרים שבסין בסופו של דבר מי שהתחיל את כל הקורונה זה בן אדם אחד שהדביק את כל העולם כמעט כבר, אז הגיע. כך שזה באמת נקודת המפתח כעת לאתר ולהישמר כמה שיותר מאותו אחד מפיץ בודד שעלול להעביר את הקורונה שוב פעם בחזרה. בכל אופן, לעת עתה אנחנו לא רואים גל שני. אנחנו גם כבר שלושה שבועות אחרי ההקלות בהנחיות הסגר, תלמידי בתי הספר וכולם כבר שבועיים לומדים, ואנחנו ברוך השם אפשר לומר לא רואים את הקורונה כאן בישראל בצורה משמעותית אם בכלל. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך. עוד הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. חזרנו, עכשיו אנחנו איתך, ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20. ארץ, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. תסביר לנו למה מתכוון שר הכלכלה הנכנס אמיר פרץ כשהוא אומר את המשפט שיש לבחון שינויים במדיניות היבוא של ישראל ולתת העדפה לתוצרת מקומית. זה נשמע נפלא, אבל מה זה אומר? זה נשמע נפלא, זה אומר העלאת מכסים, זה אומר, יש דיבור על העלאת המכס על המלט, על חומר הגלם של יצור המלט, זה אומר שהמלט יהיה הרבה יותר יקר, זה אומר שמחירי הדירות יעלו במקום שנאבק כדי להוריד אותם. מדברים על העלאת שר החקלאות, מדבר על העלאת המכסים מחדש על החמאה, זאת אומרת שוב יהיה מחסור בחמאה בסופרים. יש פה, אתה יודע, שתי גישות בממשלה הזאת, אחת של הליברלים בליכוד, שבהם אומרים, חבר'ה, צריך לעודד את התעסוקה, דרך הקלת להקל על העסקים, לעבוד, לשחרר אותם מרגולציה, להזרים גם כסף למשק. ויש את השיטה של אמיר פרץ וחבריו שאומרת, בואו נטיל מכסים, בואו נסגור את היבוא, המחירים יעלו, אבל אנחנו ניתן עוד ועוד עובדים לתעשייה שתהיה גם לא יעילה, כי לא יהיה לתחרות. אבל גם ההסבר שלהם, ארז, יכול להיות שבעת הזאת צריך לחזק את המשק כאן בישראל, את הכלכלה כאן בישראל, את אותם מפעלים שמייצרים, ואולי באמצעות האמצעי הזה של, של המכסים, זה באמת יגרום לכך שנצרוך יותר תוצרת מקומית. זה לא יעזור. אתה עוד יותר תחזיר את המשק אחורה, אתה אולי תוסיף עוד כמה מקומות עבודה בישראל במפעלים לא יעילים, ומפעלים לא יעילים אחר כך נכנסים לצרות וגם נסגרים. כן. מצד שני, אתה תעלה את מחירי המוצרים, יותר אנשים אולי יעבדו, אבל יהיה להם פחות כסף לקנות מוצרי צריכה. זה משליך מיד על יוקר המחיה, אתה אומר. זה משליך מיד על יוקר המחיה, אנחנו לא יכולים לחזור להיות משק סגור, אי אפשר לחזור לפעם. צריך לזכור שהתוכנית הכלכלית שאמיר פרץ הציג לפני הבחירות האחרונות, דיברה על כך שהממשלה תבנה 200 אלף דירות, זאת אומרת, לא יהיו קבלנים יותר, לא יהיו שוק קבלנים פרטי, הממשלה תעסיק את הקבלנים, הממשלה תהיה יזמית, והיא גם לא תמכור את כל הדירות, אלא היא תזכיר אותם במעין ליסינג לאזרחים, זאת אומרת, היא גם תהיה בעלים. זו הייתה התוכנית, רק נאמר, ארז, זאת הייתה התוכנית של עבודה גשר תרום הבחירות. נכון, כן. נכון. וזה אומר, אתה יודע, ישבה פה שרן השכל, חברת כנסת, ודיברה על הקומוניסטים, ואתה יודע, זה נשמע כמו הגזמה. אבל כשאתה מדבר על הממשלה שהיא הבעלים של 200 אלף דירות, והיא מזכירה אותם, ואתה מדבר על לסגור את המשק, לחנוק את היבוא, שלא יהיו מוצרים יותר, אתה מדבר על חזרה לסוג של סוציאליזם / קומוניזם. זה סכנה מאוד מאוד גדולה. אתה יודע מה, אני חושב שהממשלה הזאת תיכנס לבעיות פנימיות, לא בגלל המצב הביטחוני, ולא בגלל המצב המדיני, ולא בגלל הריבונות. בגלל הבדלי הגישה הכלכלית. בגלל הבדלי הגישה הכלכלית. יש פה הבדלים גדולים מאוד בליכוד, מאוד לחוצים. הליברלים בליכוד סוערים. פרץ מצד שני משחרר פה הצהרות על... אבל לשר הכלכלה באמת יש מידה כל כך גדולה של השפעה, כי נתניהו שתמיד רואה את עצמו בכל ממשלה כשר אוצר על, כן. יש תחתיו את ישראל קאץ, שאני יכול להניח שמבחינת גישות כלכליות הוא ונתניהו נמצאים פחות או יותר באותו צד, והשאלה באמת מה מידת ההשפעה שיכולה להיות לאמיר פרץ במקרה כזה. אז קודם כל ישראל קאץ גם מדהיג, כי הוא בכניסה למשרד האוצר, אמר שהוא ידאג לכלכלה של אחדות וכלכלה שתשקף את כל חלקי הממשלה. אין כזה דבר, אי אפשר לשקף את כל חלקי הממשלה, אתה צריך להחליט מה אתה משקף. גם בכלכלה אי אפשר לשקף את כל חלקי הממשלה. נכון, אבל משרד הכלכלה, לשאלתך, משרד הכלכלה יש לו תפקיד מאוד חשוב. אם למשל רוצים להוריד מכסים,
ואמיר פרץ מחליט שהוא לא חותם על הצו, לא ירדו מכסים. זאת אומרת, יש לשר הכלכלה פה תפקיד מאוד משמעותי ויכולת לקבל החלטות שיהיו לרעת המשק. נתניהו יכול להגיד, אדוני, אני רוצה להוריד מכסים כדי להביא, והוא כדי להוריד את יוקר המחיה, שר הכלכלה יגיד לו, אני לא מוריד. טוב, בוא נחבר עכשיו לדבר הזה את התחזית שמפרסם היום בנק ישראל. כן, בנק ישראל מחליט להותיר את הריבית על כנה 0.1%, וטוב שכך לא צריך להוריד לאפס. התחזית אומרת כזה דבר, השנה אנחנו צפויים לצמצום בצמיחה של 4.5%, שנה הבאה תהיה צמיחה של 6.8%. בסך הכל, אם התחלנו את המשבר הזה ב3.5% צמיחה, אז גם השנה וגם שנה הבאה אנחנו נהיה עדיין בפיגור משמעותי. הנתון המעניין הוא על האבטלה, מדברים על אבטלה בסוף שנה הזו של 8.5%, ופה כבר לא מדברים על חל"ת. מיליון בחל"ת זה בסדר, חזרו דרך אגב. המשק מ-38% שהוא היה בחוסר תעסוקה ירד ל-19% כרגע בלבד שעדיין לא עובדים, שזה מצב יחסית טוב. כלומר, אנחנו מדברים על אותם אלה שמאבדים את מקומות העבודה שלהם לצמיתות בעקבות הקורונה. נכון, בדיוק. מדברים על 8.5%, מדברים על 5.5% בסוף שנה הבאה, וזה עדיין מאוד לא טוב. כי אנחנו התחלנו את המצב הזה עם 3.4-3.5% אבטלה, שזה משהו שנחשב למשק במצב של תעסוקה מלאה. אם אנחנו נהיה בסוף 2021 ב5.5% אבטלה, זה אומר כבר אבטלה אמיתית. 8.5% אבטלה השנה, זה אומר אבטלה גבוהה. חייבים לטפל בעניין הזה, והממשלה חייבת לתת פה גז בצורה רצינית מאוד. אמיר פרץ מדבר היום על קרן של 500 מיליון שקלים לאבטלה לעצמאים. אני לא יודע איך מחלקים 500 מיליון שקלים לעצמאים, על פי איזה קריטריון, מי מקבל כמה. צריך להגדיל את הערבויות שנותנים לבנקים. הבנקים ערוכים, כל הבנקים, כל הסניפים ערוכים בכל הארץ לתת הלוואות בערבות מדינה לעסקים במיידי, כסף במיידי, וזה מה שהעסקים צריכים. ארז, אבל הדברים האלה שאתה מונה כאן, אלה דברים שאנחנו מדברים עליהם מאז תחילת משבר הקורונה. כלומר, אותם פתרונות שניסו, אתה יודע, לדייק אותם עם תחילת המשבר, כדי שבאמת יהיו אפקטיביים כלפי אותם עסקים, עד עכשיו ברובם פשוט לא מיושמים. נכון, זה לא קורה, וזה, אני לא מבין למה, אתה יודע, בהתחלה באמת הייתי בעד הממשלה וחשבתי שהיא אחראית ושהיא בוחנת את הדברים שוב ושוב. הגענו למצב שבו כבר חייבים ליישם ואתה לא רואה את היישום הזה. אני נורא נורא מוטרד, כי כשיש לך בממשלה שתי קצוות כאלה שכל אחד ימשוך לכיוון שלו, אני לא יודע איזה החלטות הם יוכלו לקבל, אני לא יודע איך הכל יתנהל. אנחנו בבעיה, צריך להתחיל להניע את המשק הזה, צריך להתחיל להזרים כסף. עסקים פה באמת, באמת קורסים. אני בדרך לפה דיברתי עם עסק של 150 אלף שקל בחודש הוצאות קבועות, עסק שמעסיק מאות עובדים בארגון אירועים. ארגון אירועים בכל הארץ, כנסים, אירועים גדולים והכל, 150 אלף שקל בחודש. מה עכשיו תיתן לו מקרן של 500 מיליון? תיתן לו אחוזים מהקרן הזאת? צריך לדאוג לעסקים האלה, להלוואות בערבות מדינה. ממילא מי שלא יוכל להחזיר, בסוף לא יחזיר והמדינה תשלם. אבל יש פה מנגנון, יש פה פריסה ארצית שיכולה לתת את הכסף. הממשלה לא ערוכה היום לבוא ולקבל החלטות למי כן לתת ולמי לא לתת וכמה. צריך להזיז את זה, וצריך, נתניהו חייב לקבל פה החלטה מה הוא עושה עם השרים משני הכיוונים. אי אפשר לאחוז את המקל בשתי קצותיו. כלכלה זה דבר עדין. אם יתחילו פה מריבות, הכלכלה תסבול. צריך להקל על העסקים, להוריד רגולציה, לתת להם לעבוד, להזרים להם כסף, לתת להם לעשות את שלהם. ארז צדוק, פרשן כלכלי שלנו, של ערוץ 20. תודה רבה, ארז. תודה רבה. עוד הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. אנחנו מסיימים כאן מיד הפטריוטים עם ינון מגל. לפני הפטריוטים, הנה קטע מדברים שאומר היום אחיו של ראש הממשלה, דוקטור עידו נתניהו, התראיין כאן היום בתוכניתה של שרה בק. הנה.